על בנק הפועלים בעלות מזמינים אתכם לקחת חלק בתוכנית כסף קטן גדול. בעזרת הכסף הקטן שנשאר לכם תוכלו לחולל שינוי גדול בחייהם של אלפי ילדים בעלי צרכים מיוחדים. כשהעולם עצר, גם הטיסות נעצרו, ואיתן פרויקט כסף קטן גדול שתרם להמשך פעילותה של עמותת עלות. אבל יש דברים שאסור שיעצרו. המסגרות של הילדים והבוגרים של עלות חייבות להמשיך לפעול כדי לשמור על השגרה וההתפתחות שלהם. תגידי אימא. כדי להמשיך את פעילותן של המסגרות, בנק הפועלים, אלעל ועלות מזמינים אתכם לתרום למען ילדי ובוגרי עלות. חפשו כסף קטן גדול או הקליקו לאתר, שם תוכלו לתרום דרך ביט.